בנוהג שבעולם, המציאות מראה לנו בדרך כלל בני האדם פוחדים מהעונש שיענישו אותם השוטרים, השופטים, הפקחים, לא משנה שזה לא יהיה, פוחדים מהעונש. תראו אפילו בכביש אוי, מי שיכול לתת לך את העונש הכי גדול זה אתה עצמך, בצורה של הנהיגה שלך. גם החוק לא יכול לעשות לך את זה. החוק לא יכול לעשות בן אדם נכה. בחוק אין עונש מוות, אדם יכול להרוג את עצמו בנהיגה רשלנית ופושעת. ואם הוא מפחד, 100,000 שקל קנס של המנורה שתשלם אותו. זה לא משוגע. בואו נסתכל על עצמנו. תסתכל על עצמך ותראה איזה היגיון יש בדבר הזה? מה אתה מפחד מעונש של שוטר? בזמן שפה מדובר על סכנת חיים לך ולאחרים הסובבים אותך, בפרט אם אתה נוהג ברכב שיש איתך גם אישה וילדים, ואפילו אם אתה לבד אתה מסכן אחרים. מי היה רוצה לראות את עצמו חלילה גורם להרג של אישה או ילדים, או לא משנה מי זה יהיה, צעיר או זקן, איש או אישה, מה זה משנה מי זה? אוי ואבוי. הרי חייו לא יהיו חיים ברמינן. אז זה העונש הכי גדול, מה זה עונש? הרי הוא יהיה מוכן אחרי זה לשלם מיליונים בשביל להעלים את מה שקרה. אז מה אתה מפחד לי מהרמזור, שלא ייתנו לך נקודות, ושלא ייתנו לך כנס, ויהיה משפט? כל זה הרי משחק ילדים ליד המציאות שמולה אתה עומד. אתה עומד מול חיים ומוות. ואתה מספר לי עכשיו על נקודות, על הרישיון, על מה? שום היגיון אין כאן. זו חשיבה מעוותת, זו חשיבה רשלנית. תראו, גם בענייני רפואה, גם בכל דבר, אדם מתייחס לדברים כאל, בסדר, הוא פחד מדברים אחרים, הוא לא מבין שזה מדובר פה בחיים שלו. חיים שלך מונחים על הכף. יש אנשים, רבותיי, שיש מציאות, מגיעים בתורה לפרשת כי תבוא, פרשה שיש בה צדיק חטא קללות, נבלים מהקללות, נבלים מהעונשים, נבלים מהאיסורים, נבלים ונבלים ונבלים ונבלים, זה כן. אבל רבותיי, תדעו לכם, אם אנחנו היינו מבינים את המורכבות של הנשמה שלנו, המציאות שהנשמה של האדם מורכבת ממנה. ואדם שחוטא, יש רמח איברים ושסה גידים בגופו, וכנגדו יש רמח מצוות עשה ושסה מצוות לא תעשה, וכך זה בבנויה גם הנשמה של האדם. ואדם שפוגם בעצמו, הוא פוגם לעצמו בנשמה. ילד קטן שאין לו שכל, שעדיין לא מבין, אז אבא אומר לו, אם אתה תתקרב לחשמל, אני אתן לך עונש כזה שאתה לא תשכח. אז הוא פחד מהעונש של אבא שלו. הוא פחד שאבא שלו יעניש אותו. ושזה לא נוגע בחשמל. ילד שגדל וקיבל דעת, הוא כבר לא צריך שאבא יעניש אותו, הוא מבין שהחשמל יעניש אותו. ילד קטן פחד להתקרב למים, שאבא לא ירביץ לו, ילד גדל יודע שהוא יכול לטבוע. צריך להבין, רבותיי, יש אנשים פחדים מהמציל שלא יצעק עליהם. מה המציל? הים יטביע אותך. אתה יודע מה הולך כאן מערבולות, אתם יודעים, זה מטורף. אני שמעתי מישהו שסיפר שהוא ישב על החוף. על החוף עם הבן שלו, על החוף, בא בשנייה אחת מערבולות, הבן שלו היה בטיפול נמרץ, בקושי יצא משם. ים זה לא מקום למשחק. אתם יודעים כמה אנשים הולכים לכינרת וחושבים שהכינרת היא חברה שלהם? רבותיי, ים כינרת זה אחד המקומות הכי מסוכנים שיש. הסחף שם הוא לא הגיוני, הוא לוקח אנשים, במיוחד בשעות של אחר הצהריים. ואנשים אומרים, אל תדאג, אני שחיין, אני בכיין, מה אתה מבלבל את המוח? אתה יכול לשחק עם מים? אמרתי לכם, היה ביהוד איזה בן אדם אחד, קראו לו איש הים, איש הים.
הוא היה בן 50. מגיל 20 עד גיל 50 הוא יום, בוקר בוקר היה בים שוחה. כל יום. עד היום לא יודעים איפה הוא. יום אחד הלך ולא חזר. הוא נעדר עד היום. לא יודעים איפה הוא בכלל. עם מים אפשר לשחק. אז אתה מפחד מהמציל, אתה מפחד מהשוטר, אתה מפחד מהפקח, אתה מפחד מהרשויות. אח שלי, מי שמבין יודע שלא צריך עונש. עצם הטעות שלך זה העונש הכי גדול. לא צריך עונש. אנשים מפחדים לתקן את האוטו שלהם, מתקנים את האוטו בשביל הטסט. אדוני, אתה יכול להרג. אם יש לך בעיות בבלמים, אתה יכול להרג. יש חלקים בסיסיים באוטו שהם בטיחותיים, אתה יכול להרג. מה זה בדיחה? יש לך בעיה בהגה, אתה יכול להרג. יש לך בעיה בצמיגים, אתה יכול להרג. מה זה? להרג ולהרוג. אבל לא, הוא מפחד מהטסט. אתם מבינים איפה המוח מונח? אותי מגיעים לפרשות הקללות, ממה מפחדים מהקללה? תפחד מהבורא יתברך, תפחד מהפגם שאתה פוגם לעצמך בנשמה שלך. אתה צריך להבין שכמו שאתה לא רוצה לפגוע עצמך בגוף, וגוף, אח שלי, בוא נדבר בינינו את זה דוגרי, גוף. אם לא היום, אז מחר הוא לא יישאר. זה לא משנה. גם אם פגמת בו, שזה נורא והיום, בסוף שמתים, כולם נשארים אותו דבר. לא נשאר מאף אחד כלום. זה שהיה בר מינן בלי יד ובלי רגל ובלי שני רגליים, נשאר מהם אותו דבר. יש דבר שנקרא הכוח, הכל שווים בפני החוק, ויש גם הכל שווים בפני החול. כולם שווים בפני החול. שמגיעים לחול, רבותיי, יש שוויון זכויות מוחלט. אין שם גיבורים, חזקים, אין כלום. זאת אומרת, ידידי, שאתה צריך להבין שפגם בגוף זה מה שנקרא עדיין ברבון מוגבל, זה פגם בנשמה זה נצח. אני השם אלוהיך מלמדך להועיל. אני נותן לך דרך לטובתך, להצלחתך, שתדע שמי שירוויח זה רק אתה. אנשים חושבים שמניחים תפילים, עושים טובה לקדוש ברוך הוא, שומר שבת עושה טובה לקדוש ברוך הוא, הוא כבר מרגיש שמגיע לו איזה שכר, איזה צלש. זה כמו אחד בא לרופא ואומר לו, לא מגיע לי צלש, אני שמרתי ולא... לי מגיע צלש שאני צריך לשכנע אותך שנשארת חי. מה אתה? אתה בא לרופא ואומר לו, מגיע לי צלש? שמה, שנשארת חי? תגיד תודה לרופא שנתן לך הוראות ברורות ובאמת עמדת ונשארת חי. זה אנחנו רבותיי, יש לנו בעיה בהבנה. תורה ומצוות ניתנו לבני האדם לטובתם, לבניינם ולצביונם הגשמי והרוחני. לא רק הרוחני, הגשמי והרוחני. בית של תורה, רבותיי, זה בית מעוצב מבחינת חינוך, מבחינת שלום בית, מבחינת הרגשה, מבחינת אווירה, מבחינת אחדות, מבחינת כל הדברים כולם. ובד בבד עם זה זוכים לעולם הבא. פעמיים, ניצחון. רבותיי, בית בלי תורה זה בית שאין בו שום דבר שיתפוס אותו. אין משהו שיאחד אותו, שיתפוס אותו, שיוליך אותו. משהו שיקשור בין בני הזוג, שיקשור בין הילדים להורים, בין ההורים לילדים. זה הכל תלוש. אז אף אחד לא עשה טובה לקדוש ברוך הוא בכך ששמר שבת ויחד את המשפחה שלו, חוץ מכל התיקונים שהשבת עושה. אף אחד לא עשה טובה לקדוש ברוך הוא שהוא שמר שבת בזה שהוא עכשיו יושב ורגוע וזהו. כל מלאכתך עשויה. ועשית כל מלאכתך, כל מלאכתך כאילו עשויה. לא דאגות, לא טלפונים, לא ביבלו, אין כלום. שקט, שלווה. אנשים צריכים לנסוע בשביל זה לא יודע, לג'הנם, סוף העולם קבל שקט. ואתה יכול לקבל אותו בתוך הבית שלך כל שבת. לא צריך לשאול אף מקום, בבית שלך. הבית מלון הכי גדול זה הבית שלך. זה תורה שנותנת לאדם, גדולה תורה שנותנת חיים לעושה. בחירה. אני כל הזמן אומר לכם את זה. אין בעולם הזה, אני סובר שבעולם הזה אין מושג בחירה. אנשים אומרים שיש בחירה. אין בחירה. אני עוד פעם רוצה להציג לכם שאלה הכי פשוטה בעולם. מתי שייך בחירה? יש לך פה שני בגדים? שניהם יפהפיים. זה יפה וזה יפה. אני צריך לבחור בין היפה ליפה יותר. אני לא יודע מי יותר יפה. לזה שייר בחירה. כאן שייר בחירה. יש פה שני בתים. יש פה שני מכוניות. זה דגם כזה, זה דגם אחר. כאן שייר בחירה. מה להעדיף מבין השניים? כי שניהם טובים. כאן אני יכול לבחור. נשאל אתכם שאלה. יש לך בחירה. מי לך פה אוטו לפני 700 שנה?
בלי מנוע, בלי כלום, עומד, או אוטו חדש ששווה מיליון דולר. תבחר. מה תבחר? שייך לקרוא לזה תבחר? אתה לא נורמלי. יש לך שני צלחות עם אוכל. פה יש סטייק אנטריקוט, ופה יש, אני יודע, אסדו. שייך בחירה, זה רוצה את זה, זה רוצה את זה. פה יש, רבותיי, סטייק אנטריקוט, פה יש בר מינה, חוץ מגבותכם נבלה עם ריח של גיהנום. תבחר. מה, מה, מה תבחר? מה, אתה נורמלי? מה, יש לך ספק בכלל? הרי אתה תתעצבן. מה, מה, מה אתה שואל? מה אתה שואל? מה, איזה בחירה יש כאן? יש כאן, רבותיי, צלחת עם גחלים וצלחת עם זהב, כמו שהגיעו לפני משה רבנו. תבחר בין השניים. איפה אתה רוצה לשים את היד? תגיד, זה אתה קורא בחירה? הרי כך רצו לבדוק את משה רבנו, מי יש לו שכל. מי שיש לו שכל, אין לו הווה אמינא לשלוח את היד לגחלים. מי שאין לו שכל, יכול לחשוב שגחל הזה נוצץ כמו זהב, אז הוא שם את היד שלו בתוך הגחל, הוא מעדיף אותו על זהב. הוא מחפש את הנוצץ יותר. הוא לא מבין שזה מוות. בשביל זה גם תבינו מה שהתורה אומרת. הנה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אני אשאל אתכם שאלה. אם אני נותן לפני בן אדם את החיים ואת הטוב, ואת המוות ואת הרע, בקשה לך, תשמע לי, ובחרת בחיים. מה אתה צריך להגיד את זה? תשמע לי, אח שלי, אתם יודעים, אנשים מתעצבנים מזה? הנה, הנה, זה, זה. יפה, כל הכבוד באמת, מה הייתי עושה בלעדיך? אתם מכירים את זה, אנשים מתעצבנים. מה, אני ראיתי, ראיתי, אני טמבל, אני רואה. מה אתה, הקדוש ברוך הוא אומר לי בתורה, הוא בחרת בחיים. אתם יודעים מה התשובה? הכי פשוטה בעולם. כי כשיש חיים ומוות אחד מול השני, ודאי שכל אחד יבחר בחיים. אבל חיים, שהם נראים לך כחיים, אבל הם מוות, אומר הקדוש ברוך הוא, תקשיב לי, אל תבחר במה שנראה כזהב, נוצץ, וזה גחלים שזה ישרוף אותך. נשמע לי, הוא בחרת בחיים. קח קו ימין. קח את הזהב, אל תיגע בגחלים. הם נוצצים, הם מבהיקים, הם מחממים, הם נותנים עשן, יש פה אווירה מדהימה. זה מוות, הוא בחרת בחיים. תקשיב לי טוב, תתבונן טוב ותראה לאן מוביל השביל הזה ולאן מוביל השביל הזה. יש שני שבילים. יהושע בן לוי אומר במדרש רבה, באיכה, איכה רבה. הוא אומר שהרבישו בן לוי נפגש, הוא אומר, בעולם לא ניצחן יהיה לה ילד ואישה ותינוקת, תינוק ותינוקת. מה, מה, מה ניצח אותו הילד? אז הוא אומר שהוא שאל אותו באיזה דרך אני יכול ללכת למקום פלוני. אמר לו, זו קצרה וארוכה, זו ארוכה הוא קצרה. אז הוא אמר, שמה קצרה וארוכה, אז הוא הלך בקצרה. אז הוא חזר, הוא אומר לו, תגיד לי, מה, מה אמרת לי? אמר לו, אתה לא שמעת מה אמרתי? זו קצרה וארוכה, היא נראית קצרה. נכון, במטראז' היא יותר קטנה, אבל היא ארוכה. יש מלא מכשולים בדרך, מלא בלגן. זו ארוכה אמנם, אבל קצרה. היא יותר ארוכה במטראז', אבל אין מכשולים בדרך. זה כמו היום. יש דרך קיצור להגיע לאיזה מקום מבחינת קילומטראז', 15 קילומטר. יש דרך עוקפת, 25 קילומטר, אבל זאת של ה-15 קילומטר כל הדרך פקקים, אתה תעמוד שם שעתיים, ובאי אתה נוסע חלה, כן זה, 20 דקות אתה שם. אז מה? מי הטיפש שילך לידי? בוא נראה, זה קצר, זה לא קצר, זה ארוך. זה נורא בעיות. אנחנו מחפשים, רבותיי, תמיד את הערב לפי שעה, את הקצר לפי שעה, את השנייה הזאת. תחשוב קצת יותר רחוק. בוא תגדיל ראש, קוראים לזה היום. כללה? יש כללה יותר גדולה מזה שאדם עובר את רצון השם? הנה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, את הברכה אשר תשמעו, הכללה אם לא תשמעו. עצם העובדה שאתה לא שומע, זה כללה. עצם העובדה שאתה שומע, זה הברכה הכי גדולה. אתה אדם שיודע לשמוע זה ברכה, יודע להקשיב. חכם לומד מהאוזניים, והטיפש לומד מהרגליים. זה ישברו לו את הרגליים עד שהוא ילמד. זה תפס מהאוזן, נגמר, חדר לו ללב, שקדם, הוא ידע, שמע, ידע, אתה היום השבטה לבבך, הוא הבין. הוא לא מבין. חז"ל אומרים, אתם כבר זוכרים את זה הרבה פעמים אמרנו, די לחכימא ברמיזא. חכם מספיק לו רמז, וטיפשה בחור מיזה. הטיפש צריך אגרוף בתוך הפרצוף שלו בשביל להבין. בשביל מה נועדו קללות? בשביל מה נועדו מכות? לחמורים! בן אדם נורמלי, רבותיי, לא אמור לקבל מכות.
לא אמור לקבל כללות. הוא אמור לראות את המציאות ולהבין שעצם העובדה שאני לא חי נכון, זו הכללה הכי גדולה. אבא אומר לבן שלו, אם תתנהג כך וכך ותהיה לי פושטק ותסתובב ברחובות ותהיה לי זה, אני אתן לך עונש. אם הילד היה מבין, היה מבין שאין עונש יותר גדול מזה שהוא יסתובב בצורה הזאת. הוא בלי עבודה, הוא בלי מס, הוא ישן עד הצהריים, אין לו חיים. מי תתחתן איתו? איזה צורה של חיים הולך להיות לך? מה אבא רוצה ממך? להרביץ לך? בשביל זה הוא ילד בן, בשביל לקוט אותו? מה? היה מוכר אותך לעבד וזהו. זה מה שהוא רצה? אבא בכה שתיוולד, אבא שילם עליך כספים ים, ומוכן להמשיך לשלם עליך, אבל בוא נשקיע במישהו נורמלי. אחד שאכפת לו מהחיים שלו. אף אחד לא עושה לקדוש ברוך הוא טובות. אף אחד. אם תצדק, מה תיתן לו? הקדוש ברוך הוא, יש כאלה רואים את הקדוש ברוך הוא חליף, כמו איזה אחד יושב למעלה, עם מקל, מחפש רק מי עושה טעות, להוריד לו אחד לראש. תגיד לי מה, אתה רציני? שזהו ברת העולם. הוא טוב, הוא מטיב. אז אם הוא טוב ומטיב, גם כשהוא מכה, הרי בכל צערתם לא צער. זה מגיע צער לשכינה. אם הוא אנוכי בצרה, אז למה הוא מכה בכל זאת? הוא מוכן לסבול כדי לתקן אותך. כואב לו לראות אותך לא טוב. כואב לו לראות אותך נכשל. כואב לו לראות אותך בכזה מצב שאתה תגיע לעולם הבא עם בושה וכלימה לנצח. נצח. צריך עבודה. רבותיי, אנחנו נמצאים בחודש שלו. חודש הרחמים והסליחות, אנחנו שבועיים כבר לפני ראש השנה יום הדין. שנה שעברה, חטפנו כמו שצריך ביום הדין. תראו מה שנעשה פה. תראו איזה מצב, זה קטסטרופה. שמעתי שאתמול כבר היה 3,000 וכמעט 3,200 נדבקים. כשהיינו שומעים מספרים כאלה בעולם היינו משתגעים. וזה הגיע אלינו, והיום אנחנו נחשבים מהמדינות הכי מובילות בעולם באחוזי ההדבקה. חשבנו שלנו זה לא יקרה. והנה, זה אצלנו. וכל יום שעובר, בר בינן, מי יודע? אז מה? זה לא כללה. למה היינו צריכים להגיע לזה? למה לא עצרנו בעוד מועד לבדוק את הדרך שלנו? למה עכשיו אחרי המצב אנחנו עדיין לא משתנים? למה התרגלנו? שופר, אומר הרמב״ם. שופר, אומר הרמב״ם, אף על פי שזה גזירת הכתוב. גזירת הכתוב, השם אמר לתקוע תוקעים, יום תרועה יהיה לכם. אין פה גזירה גזרתי, חוקה חקתה גזירה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה. אומר הרמב״ם, אבל רמז יש בשופר. אורו ישנים מתרדמתכם. האדם יושן. האדם רדום, בן אדם בא לך נרדם קום קרה בתחנונים. האדם לא שם לב לעצמו, הוא רץ במרוץ ההרגל, שגרה, קניות, בנקים, סידורים, עניינים, אין ספור עשייה. ושוכחים את המטרה שלמענה נשנחנו לעולם הזה. שוכחים. שוכחים את המטרה למענה נשנחנו. הרי יום אחד יצטרך לעמוד לפני מי שאמר והיה עולם, לתת דוח, דין וחשבון על כל המעשים. ואותי זה לא משנה מי אתה, מאיזה מפלגה אתה, מאיזה עדה אתה. זה לא משנה. זה בכלל לא משנה. אתה יהודי, אתה בן אדם, אתה חייב דין וחשבון לזה ששלח אותך לכאן. מה אנחנו הולכים לעשות עם זה? זה משהו שהולך לפגוש את כולם. זה לא שאחד לא יעבוד. זה כולם הולכים לפגוש את הקדוש ברוך הוא. במוקדם או במאוחר, אתה הולך לפגוש את זה. יש לנו מה להגיד. יש לנו מה לענות. אין לנו פה להשיב ולא מצח להרים ראש. היום אדם עם פקח לא יודע מה לדבר, עם שוטר, עם שופט ומגמגם. לעמוד לפני שופט כל הארץ? מה? הוא יודע את המחשבות שלך, הוא יודע מה אתה... אתה חופש כל חדרבטן, הכל גלוי לפניו. אין לך אפילו מה לדבר, מה תדבר? מה אתה יכול להגיד שהוא לא יודע? מה נעשה? אני שואל שאלה, מה נעשה? בואו נשאל את עצמנו רבותיי, מה נעשה? אנשים נכנסים ללחץ מכל מיני דברים שעומדים בדרכם, הוא הולך להיפגש עם זה ועם ההוא והוא מזיע, מהכפות ידיים הוא מזיע. מה יהיה? עומדים למשפט לך היום, עמדו היום כי הכל עבדיך. מה אני הולך לעשות?
מישהו שאל פעם את השאלה העקרונית הזאת את עצמו, מה אני הולך לעשות עם זה? מה כל הכללות וכל הסיפורים? הרי רבותיי, הרמב"ן כותב שכל האיסורים של העולם הזה, אם יקנו לבן אדם איסורי איוב 70 שנה, זה לא כמו שעה אחת בגיהנם. היה אומר, היה מעדיף את זה. מעדיף איסורי איוב 70 שנה ולא שעה בגיהנם. אז מה אנחנו עכשיו? על מה אנחנו יושנים? על מה אנחנו חולמים? מה אני אמור לעשות? והיה כי תבוא אל הארץ, אין והיה אלא לשון שמחה. תדע לך, מי שיבוא לעולם הבא, יזכה לשמחה גדולה. מי זה? ולקחת מראשית כל פרי האדמה, שתביא מארציך בית השם אלוקיך. הדברים הארציים שעשית פה, אח שלי. מהעולם הזה, הקדוש ברוך הוא רוצה רק דווקא את הביקורים של האדמה, של ארציות. הוא לא רוצה את המלאכים. מלאכים? זה מלאך, הוא נולד מלאך. אין לו יצרים, אין לו בלבולים. היית פעם מלאך מסתובב בדיזינגוף? את חפשו אותו שם, אין לו מה לעשות. הוא מסתכל על האנשים האלה, אומר, איזה משוגעים אלה, צריכים לשפוז. מה הוא יעשה שם? הרי מלאך שותה בירה, יש לו את השטויות האלה, יש לו את כל הבלבולי מוח האלה. רבותיי, מלאך זה רובוט. אין לו בחירה. הוא מטבעו רוצה טוב. הוא מטבעו נהנה לשרת את פני המלך. המלאך מטבעו מוכן לעשות הכל, בשבילו כל רגע לשרת את המלך, זה הנאה הגדולה בתור שיכולה להיות. אז הוא מלאך. אבל אתה בן אדם. ולך יש דחפים למשוך אותך כלפי מטה. דחפים לקחת אותך למקומות הנמוכים ביותר. ועכשיו שאני מושך כלפי מעלה ואני מתגבר, יש לי שני הפכים בגוף שלי, יש נשמה. רבותיי, זה פלאי כל יכולתו של הבורא לקחת שני מרכיבים הכי הפוכים בעולם. כמו שהוא לקח שמיים, שמיים, אש מים. מי שיכול לחבר בין אש למים? רק הבורא יתברך. מי יכול לחבר בין גוף לנשמה? רבותיי, גוף זה הדבר הכי מתואב שיכול להיות, הכי נמוך שיכול להיות בהמי, ולקחת נשמה מן העליונים, רבותיי, ולהרכיב את שניהם יחד, זה הזיה. ואת זה עשה הבורא יתברך. וזה שניים, רבותיי, שנלחמים אחד בשני מלחמת חורמה. מה שהגוף אוהב, הנשמה שונאת. מה שהנשמה אוהבת, הגוף שונא. גוף לא אוהב תורה, גוף לא אוהב מצוות. גוף לא אוהב לתרוח, גוף לא אוהב להתאמץ, גוף אוהב כבדות, לישון, לאכול בטטה, בום, תן לי לישון, עזוב אותי. נשמה? רוצה לטוס למעלה. ראיתם פעם אש? אש כביכול זה משהו שכתוב שהוא קצת דומה לרוחניים. כל הזמן נסה לטפס למעלה. הנשמה של אדם זה כמו נר, נר השם נשמת אדם. תן לי לעלות! מי יוצר אותה? גוף. אז יש פה מלחמה, רבותיי, מאבק איתנים. בין גוף לבין נשמה. זו מושכת לשם, וזה מושך לכאן. המלאה חרבה, לא נמלאה צור אלא מחורבנה של ירושלים, ירושלים מחורבנה של צור. כשזה נופל, זה קם, כשזה נופל, זה קם. למשל, למה הדבר דומה? הגמרא מספרת שהיה איזה רב אחד ששאל את התלמידים שלו, מה אתם רוצים שאני אתחיל את השיעור? זה אמר באגדתא, תן לנו אגדות, תן לנו סיפורים. השני אמר לו, הרב יגיד הלכה. אז זה משך לפה וזה משך לפה. אמר להם הרב, הם שואל לכם משל למה הדבר דומה. אתם למה דומים? אתם מושכים לפה ואתם מושכים לפה. למה אתם דומים? לאדם אחד שהוא היה, אתם יודעים, בגיל 40 והשיער נהיה מעונן חלקית עד בהיר. זה אפור, שחור, יש לבנים, יש חורים. הים יהיה נוח עד גלי. יש לו גלים. ויש לו שני נשים. אחת צעירה ואחת זקנה. אשתו הזקנה יש לה שיער לבן. אשתו הצעירה יש לה שיער שחור. הצעירה מוציאה לו את השערות הלבנות כי הוא רוצה שהוא יראה צעיר. והזקנה מוציאה לו את השחורות כי הוא רוצה שישאר לבן, שיהיה כמוה. ונעשה קרח מכאן ומכאן. נהיה לו קרחת. שתיהם הוציאו לו את השערות, אין לו שערות. אתם מבינים? אמר להם הרב, אתם אותו דבר. אתה מושך לכיוון ההלכה, ואתם מושכים לכיוון ההגדה, ואתם עושים רעש, ואני לא נותן לא את זה ולא את זה. ניסיתי קרחת, אני לא יכול לדבר בכלל. גם פה. רבותיי, הנשמה מושכת לפה, הגוף לפה, ונעשה קרח מכאן ומכאן. זה מאבק איתנים. אתם יודעים איזה גבור אדם צריך להיות? אתם מבינים? רבותיי, אנחנו פה בעולם הזה לא מעריכים את מה שאנחנו עושים. עזבו את מה שמישהו אחר עושה, את מה שאנחנו עושים אנחנו לא מעריכים. כל פעולה קטנה, רבותיי, אנחנו לא מבינים מה זה.
קטנה שבקטנות בעולם הזה, הזזת יד למען מצווה, למען חסד, קימה בבוקר מהמיטה עם מלחמה, אפילו ולו הקטנה ביותר, כל פיפס. אבל אל תשכחו את המילים שאמרנו כל הזמן. גיל אסטרום, צעד קטן על הירח, צעד גדול באנושות. צעד קטן בעולם הזה, רבותיי, זה צעד ענק שבענקים בעולם הבא. אין לנו מושג. אי אפשר לתפוס בשכל, רבותיי, מה זה מעשה של אדם כאן בעולם השופל הקשה הזה. כל מאבק שווה מיליארדים, אין לזה מחיר. והיה כי תבואי לארץ, רבותיי, נהיה לשון שמחה, כשאנחנו נגיע למעלה ונראה ממה עשו לנו זהב, מחול, אנחנו נצרח לשמיים. מצד אחד שמחה אין קץ, תראה מה זכיתי, ומצד שני צער גדול, יכולתי יותר. והיה כי תבואי לארץ, אין ארץ אלא ארץ העליונה, אומר רבי חיים הקדוש, לעולם ירשו ארץ. אני עולה למעלה, אני הולך להיפגש עם אבא. כן, אח שלי, מה הבאת? פה יבוא ברינה נוסע לאומותיו, נוחס בשלום, השקיע למטה ולשם הבא עירום ועריה. עירום באתי ועירום משוב שמה. מה אני הולך לקחת? ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, מארציות שלך, בית השם אלוקיך. את זה אתה הולך לקחת למעלה. יש ברכה יותר גדולה מזו? רבותיי, תגיד לו לי הפוך. יש כללה יותר גדולה מזו שאדם יתהלך בעולם הזה ולא יעשה כלום, שום מצווה, ורק עבירות, ויגיע למעלה? אני שואל שאלה יותר קשה. התורה קוראת לזה כללות. הכללות האלה, מה מטרתם? בשביל הכללה, זה המטרה. השם רוצה לחלה האנשים. זה המטרה, חס ושלום. אין אתה חפץ בהשחטת עולם. לא אכפוץ במות רשע, כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה. אז למה השם מכה את האדם? כדי להחזיר אותו בתשובה. זאת אומרת, רבותיי, שאדם בעולם הבא יצעק לשם, למה לא הרבצת לי יותר חזק? כדי שאני אחזור בתשובה. מה, שם המכות, מכות, מת בסוף. פה תראה מה קרה לי, בגלל שלא תיקנתי את עצמי, תראה, נצח אני אבוד. נצח איבדתי. נצח! מה, מה, מה יותר גרוע מזה? נצח הלך. עודך השם, אומר דוד המלך, כי ענפת בי. אני אומר לך, תודה שהרבצת לי. על ידי המכות האלה, אני הבנתי שאני לא בסדר, ואני תיקנתי את עצמי. אנחנו רואים רק את המציאות העכשווית, לא רואים מה מעבר. לא מבינים שום דבר מהחיים שלנו. אבל הבורא יתברך, רבותיי, צופה הדורות מראש. הוא יודע מה התכלית של כל דבר, למה הוא הביא את הדבר, מה תהיה התוצאה מזה. אנחנו רואים את הרגע. הרגע קשה, כן. אין ספק. בן אדם שרואה את הרגע זה קשה מאוד. לבוא לראות, בן אדם שלא מבין כלום, לבוא לראות רופא שלוקח בן אדם ועושה לו ניתוח, זה יכול לעשות לו, אני לא יודע, הוא יכול להכנס להרוג את הרופא. מה אתה חותך אותו? הוא לא מבין שבחיתוך עצמו הוא מציל את חייו. כמה שהניתוח יעשה יותר מהר ויותר בזמן אמיתי, זה יותר, זה ממש קריטי לחיים של אדם. כמה שיביאו אותו יותר מהר לרופא ויוציאו את הזיהום ויוציאו את אותו דבר שיוצר בעיה, אז אנחנו יכולים להציל אותו. והוא רואה את זה כאיך אתה פותח לו את הבטן, ואיך אתה חותך אותו, והוא מוציא לו את האיברים. תגיד לי, מה אתה עושה? מה זה? התליז בו? מה הוא מבין מהחיים שלו? הוא לא מבין. הוא רואה את זה כרצח, הוא רואה את זה כמחנה עינויים. אבל הוא לא מבין שהרופא הזה, הוא בא מתוך רחמים להציל את חיי האיש. אנחנו רואים מעשים נקודתית. מלמעלה. לא מבינים את העומק של המעשה. ראש השנה מתקרב, כל אחד מאיתנו צריך לשאול את עצמו. לא בגלל שאני פוחד ממכות. בגלל שאני פוחד ממכה של בית אבא. זו מכה של בית אבא. המכה של בית אבא זה המכה הכי קשה. המכה של בית אבא, רבותיי, זה כשזה המכה שנחזור לבית אבא ואנחנו נקה את עצמנו. ואנחנו נקה את עצמנו, רבותיי, אין הכאה יותר כואבת מהכאה עצמית, תאמינו לי. אין. אדם שמרגיש שהוא פושע, שהוא לא בסדר, שיש לו מצפון חזק, אין מכה יותר כואבת מזה. אין.
אדם שמרגיש בר מינן שהוא דרס תינוק בר מינן למוות, הוא יכול לחיות עם המצפון שלו? יש יותר עונש גדול מזה, תגידו לי אתם. לא צריך להניש אותו. הוא מוכן לקבל בוקסים כמה שאתה רוצה, רק תוריד ממנו את הממסה הזאת שיושבת על הבטן שלו, על הלב שלו. רבותיי, שבן אדם יבוא לעולם הבא ויראה מול מי, מול מי אתה מרדת, מול מי אתה בגדת, באחד שרצה רק ורצה ורוצה וירצה רק את טובתך, רק השפיע עליך טוב ואתה בגדת בו. רבותיי, אין גיהנום, לא צריך גיהנום. תעמוד מול הקדוש ברוך הוא, תסתכל לו בעיניים ותבין שאתה בגדת ומרדת במישהו שכל החיים עשה לך רק טוב, רק טוב, והציל אותך ומהלכי חבלה ומה לא, רצו לקרוע אותך והוא כל הזמן שמר עליך, אל תיגעו בו, זה הבן שלי. נושא אבון ועובר על פשע. אומר רבי משה חיים, אומר רמק הקדוש בספרו תומר דבורה, אומר מה זה נושא אבון? השם נושא את אותו מלאך, יש מלאכים יקראים אבון אף, משחית, משחית אבון אף וחימה. אותו אבון שנברא מחמת המעשה של האווירה של האדם. רבותיי, זה מלאך משחית שגודלו מסוף העולם ועד סופו. הוא צריך שפע כדי לחיות. איפה ייקח אותו? מי יכול לזון אותו? אין תחלת דלק כזאת שיכולה להכיל דבר כזה, אין. אין, הוא צריך שפע רוחני. הוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, שלום, שלום, מי אתה? אני אבון. חזק וברוך, אבון, פה אין מה לעשות לעוונות, לך מפה. אמר לו, אני צריך מזון. אחד צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, תשמע, אני אלך מפה שאני לא זן משחיתים, יעוף מפה, מה אתה רוצה ממני? אומר הרמק, אם השם אומר לו, תשמע חבוב, אני לא זן משחיתים, מי עשה אותך? רובן, שמעון, לוי. בסדר, לך אליו. חבר'ה, הוא הולך אליו, אין אליו יותר. הוא מפרק אותו, זה מטורף. מה עושה הקדוש ברוך הוא אומר, הזוהר הקדוש? נושא אבון. לוקח את אותו מלאך שאתה בראת וזן אותו ומחיה אותו כדי שלא ירד ויקה אותך. רבותיי, זה לא אחד, זה לא שניים, זה מיליונים במשך חיי האדם. והשם זן את כולם. כל האבונות של כל עם ישראל. אתה מבין מה שאני מדבר? ואומר הזוהר הקדוש, הם קוראים לשם יתברך מלך עלוב שסובל עלבון. לא די שאתה חטאת. לא די שאתה פגמת עם היד שלך, שבאותו שנייה שאתה מזיז את האצבעות ואתה חוטא עם היד שלך, זה הכוח שהשם נותן לך, באותו כוח שהוא נותן לך אתה פוגם, אתה עוד בורא משחית, תראו כמה, והשם זן אותו, ויותר מזה, אז היית צריך לקבל חודש בכל חומר הדין. תשובה אחת, המלאך הזה נחרט. תשובה אמיתית, רבותיי, ניקיון מוחלט. אתה זוכה לתיקון שלם, אתה מגיע לתשובה, אדם שלך נקי וחלק. בואו נבין רבותיי על מה מדובר כאן. מה זה המתנה הזאת שקוראים לה תשובה? מה זה המתנה הזאת שקוראים לה חודש אלול? מה זה המתנה הזאת שקוראים לה אבא שבשמיים? השם השם אל רחום וחנון רחפיים ורב חסד ואמת יוד ג' מידות של רחמים, של טוב, טוב אין סופי רבותיי, טוב שלא נתפס. אף אחד לא היה נותן דבר כזה לקרות. תדעו לכם, אף אחד לא היה נותן דבר כזה לקרות. בריאה מתמרדת נגד הבורא? אין דבר כזה. אין מישהו כזה בדמיון הכי גדול שהיה מוכן לסבול את זה. ואלפיים שנה רבותיי של סתר פנים נורא והיום. קרוב לאלפיים שנה. שמתעללים בבנים שלו. שאנשים חוטאים ועושים דברים הכי איומים שיכולים להיות. ועושים לך תוכניות נגד השם ונגד התורה ונגד גדולי התורה ונגד משה רבנו ונגד מי שאתה רוצה. אין, העולם הזה השתגע לגמרי. והקדוש ברוך הוא, תורות הממשיכים להצליח, וכאילו חס ושלום אין אלוקים. אמר נבל בליבו אין אלוהים. הנה, בבקשה. הם עושים מה שהם רוצים ולא קורה להם כלום. אם היה קורה להם, הייתה מתבטלת הבחירה. תעשו מה שאתם רוצים, מי כמוך באלים, השם באלמים השם, השם רואה ושומע גידופו ושותק. אבל אוי להם לבריות באותו יום שהקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם. רבותיי, אני אומר שהקדוש ברוך הוא לא צריך להעניש אף אחד. לא צריך עונש. לא צריך עונש, לא צריך איסורים, לא צריך מכות, לא צריך כלום. אתם זוכרים, אצל יוסף הצדיק כתוב, שיוסף הצדיק קיבל עונש על כל דבר שהוא עשה, לאחים שלו הוא קיבל עונש.
אז זה שקרא לה, אמר שהאחים שלו הם אוכלים עבר מן החי, כתוב שהעונש היה והתבלו את הכותונת בדם. ועל זה שאמר שהם עריות, אז אשת פוטיפר. וזה שאמר שקוראים עבדים, לעבד נמכר יוסף. לא משנה, שואל, כמדומני זה הסבא מנוברדוק. הוא אומר, אני לא מבין. מילא שהוא נמכר לעבד, אני מבין, זה עונש. ששת פוטיפר התגרתה בו בגללו, ירד לכלא גם, זה עונש. והתבלו את הכותונת בדם? איזה עונש יש בדבר? מה העונש? תבלו את הכותונת בדם, חזק וברור. לא, לא על זה, סליחה. על זה שהוא אמר שהם אוכלים עבר מן החי, כתוב שמה, וישחטו שעיר איזה. כתוב שהם שחטו. איזה עונש יש בזה שהם שחטו? שבו מה הוא עונה? מביא לה לרעיון. אומר, דע לך, אין עונש. בעולם יותר קשה לראות בעיניים שלך שאתה חיית בטעות. פתאום הוא רואה שהאחים שלו כן שוחטים, ולא אוכלים עבר מן החי, כמו שחשבת. אמרו שוכרים, הנה, טעיתי. לחיות בטעות, זה העונש הכי גדול, שאתה רואה מול העיניים שלך שטעית. וזה בדיוק מה שקרה לאחים. מתי שיוסף הצדיק עומד ומוכיח אותם. מה הוא הוכיח אותם, אחים יקרים? תגידו לי אתם, מה הוא הוכיח אותם? תתביישו לכם, אתם דתיים, ככה מתנהגים, אתם בני יעקב, אתם ככה עשיתם לאח שלכם, הנה זה אני. לא, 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 לא. תזרקו את הכיפ? לא. הוא לא נתן להם מילה אחת של ביקורת. אתם יודעים מה הוא אמר להם? אני יוסף. העוד אבי חי? כולם שואלים את השאלה הזאת, מה זה אני יוסף העוד אבי חי? הרי הם לא הלכו הביתה. פעם שעברה שהם הגיעו, שאלת אותם מה עם אבא. השלום לאביכם הזקן, העודנו חי, שאלת. ענו לך. הם הלכו והם חזרו בגלל הגביע, העלילה שעשית. מה אתה שואל עוד פעם עוד אבי חי? הם לא הלכו הביתה. התשובה היא שהוא בכלל לא שאל אותם על אבא שלהם אם הוא חי. הוא שאל אותם, אומר, אני רואה שאתם צועקים, בנימין, אבא יראה שבנימין לא חוזר, והנער איננו איתו ונפשו קשורה בנפשו, ועזב את אביו ומת. אתם יודעים שאתם דואגים לאבא, זה הרבה, אה? אני יוסף אשר מחרתם אותי מצרימה. העוד אבי חי? תגידו לי, למה לא שאלתם את עצמכם גם אז? שמחרתם אותי אם האבא יישאר חיים כשאני יעלה מהבית. אם תגידו לאבא שלכם שיוסף מת עם הכותונת בדם, איך הוא יגיב? אולי יקבל התקפת לב? למה אז לא שאלתם את זה? פה אין להם מה לענות. רבותיי, הזפתה הכי גדולה בעולם שיכולה להיות לאדם, זה לראות שטעית. ואתם יודעים על מי מדובר פה שטעה? על איזה אנשים ככה כמונו. מדובר פה על שבטיה שאין להם שום חטא בחיים שלהם. החטא היחידי שהם חטאו זה היה חטא בחירת יוסף. אין להם חטאים. קדושים וטהורים, שבטיה, עדות לישראל, יש להם חותמת של הקדוש ברוך הוא. אין להם חטאים. והם משתפים את השכינה איתם כדי למכור את יוסף. וזה הכי גרוע בעולם, אתה בטוח שעשית מעשה עם השגחה של הבורא, יש לך חותמת. ופתאום אתה רואה גם ששיתפת את השכינה, עשית את הטעות הכי נורא שיכולה להיות. בואי נטעית, מה עשית? ונראה מה יהיו חלומותיו? מי זה צעק כזה? רוח הקודש. אתם אמרתם, וואי וואי וואי, הוא חולם חלומות? אתם אמרתם, אנחנו נזיז את החלומות? אומר שבחו, נראה מה יהיו חלומותיו, נראה דבר מי יקום, דברים או דברכם. מה, עם מי אתה נלחם איתי? הם פתאום רואים רבותיי שזה בא לתוך הפרצוף. הם חיו 22 שנה בטעות, בדעה ברורה שיוסף הוא פושע, שיוסף יש לו דין של רוטף, שיוסף מגיע לו הכל, ועכשיו זה חוזר להם בבומרן בפנים, אתם הייתם לא בסדר. הנה, כולכם השתחוויתם ליוסף, כל החלום שלו התקיים. אין פדיחה יותר גדולה, אין עונש יותר גדול, מזה שאתה עומד מול השקר, ואתה רואה ששיקרת את עצמך. אתה חושב שבאת עם כל שמות הקודש, ועם התורה ועם ההלכה, ואני צודק! ובסוף אתה רואה, וואלה, חרת אחד גדולה, כולך היית שקר. איזה פדיחה זו? חשבתם על זה פעם? אתה מכין, נושא, הכל, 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 בסוף לא דובים ולא יער. כל מה שעשית לא שווה גרוש. זה לא 70 שנה אתה יכול לעמול בעולם הזה, וכולך היית שקר. כלום. אין יותר מפחיד מזה. אין דבר יותר מפחיד מזה. רבותיי, בעולם הבא לא צריך כלום. אני תמיד טוען, מה הייתה התוכחה? אני יוסף, עוד אבי חי. זה הייתה התוכחה, הוא לא אמר כלום. תבינו לבד.
אמר רבך הכהן ברדלה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. ומה יוסף שקטנם של שבטים היה, נבלו אחיו ולא יכלו לעמוד בתוכחתו, הקטן שבהם, שיבוא הקדוש ברוך הוא וידון כל אחד ואחד לפי מעשה, אבל אחד כמה וכמה. רבותיי, ואני הקטן עומד ואומר מסתמה שזה בדיוק אותו תוכחה, לא פחות ולא יותר. כמו שיוסף הוכיח, כך השם יוכיח. אנשים חושבים שהקדוש ברוך הוא יש להם זמן בשבילה. למה הלכת תפילין? ולמה שמרת שבת? מה עם טהרת משפחה? מה עם הברכות? מה עם תפילת 18? מה עם... תגיד, מה אתה חושב פה שוק בצלאל? לא, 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 לא. אני ישם! הדתיים תצדקו, יש אלוקים! אכלנו אותה! אם אני ישם, אז איפה התפילין ממילא? ואיפה השבת? ואיפה טהרת משפחה? ואיפה עירת שמיים שלך? ואיפה, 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 ואיפה? זה אוטומטית, שאתה רואה את האמת מולך, אז ממילא. נכון, הכל אני הייתי חייב, ולא הייתי בסדר. אנשים חושבים, אני ישם, הדתיים צדקו. ואתם חושבים שאנחנו הדתיים נבוא למעלה, יחלקו לנו גלידות? הלא, אנחנו יותר נטבעים מכולם. אותנו ישאלו, תופסי התורה לא ידעוני, אתה למדת תורה. אתה ידעת מה זה תורה, אתה ידעת מה זה בית כנסת, אתה ידעת מה זה תפילה, למה תפילה שלך הייתה נראית כך? אתה ידעת מה זה תפילין, למה תפילין שלך היו נראית בצורה כזאת? אתה ידעת מה זה ברכה, למה בירכת ככה? למה? למה בלעת את הברכה? למה? למה? הרי אתה ידעת על זה, הרי אתה למדת את זה בגמרא, אתה אמרת על זה סיפורים, אתה סיפרת לילדים, אתה דיברת, אבל בפיו ובשפתיו כיבדני וליבו רחק ממני. הוא מדבר על זה, אבל הוא לא שם, זה בכלל לא קשור אליו. אני יכול להגיד מילים, אין שום קשר, רבותיי, בין הפה לבין הלב. זה מוצא חן בעיניים, אז אני אומר להם את זה, אבל אני לא קשור לזה. אתם לא מבינים כמה אנחנו נגיעים, נגועים בדבר הנורא והיום הזה, שלהוציא מילים בפה, ועל... פה זה לא יושב. אחים יקרים, תדעו לכם, אם לא נעבוד על זה, זה לא יחדור.